שמכשיר הזה יעמוד במשימה של מה שאני מצפה ממנו. אז קיבלתי שלילה, אני מתחיל אותה בשבוע הבא, עוד שבועיים, ביום ראשון, צריך להפקיד את הרישיון. וחשבתי על איך אני הולך להגיע מהתחנת אוטובוס לבית משפט בירושלים להביא להם את הרישיון נהיגה. ומה שיצא מזה זה קורקינט. קורקינט של חברה בשם DJ Bug. ובתוך הקופסה הזאת יש קופסה שרואים באופן די ברור שהיא כבר הייתה פתוחה לפני זה. לשונית הזאת היא כבר רואים שזה כבר היה פתוח. אז קניתי את הצרצוע הזה בשביל שאני אוכל להגיע ממקום למקום. אני לא אוהב תחבורה ציבורית כל כך, אבל אין הרבה ברירה, אני אצטרך לנסוע בתחבורה ציבורית, וקיוויתי שהדבר הזה יעשה את הסבל קצת פחות גדול. זהו, בינתיים מה שהצלחתי לראות זה שהמטען שלו מאוד קטן, בסך הכל בנוי יותר טוב ממה שחשבתי שהוא יהיה, אין לו אוויר בצמיגים, ויש לו כפתור של שני מצבי רכיבה, מהר ולאט. מספיק אינפורמציה.